שטיפת מוח. אנחנו לא נרפה עד שתצא האמת לאור. התביעה, בבקשה. תודה, אדוני. כבוד בית המשפט, אנחנו נוכיח כי הנאשמת, גלגלי זהב, עוסקת כל יום וכל לילה, בכל שעה משעות היממה, בכל מקום בארץ, בשטיפת מוח חסרת תקדים. כולנו חשופים לשטיפת מוח בלתי פוסקת זו. קשישים, בני נוער, מבוגרים, ילדים רכים, ילדים קשים. אף אחד אינו יכול להתחמק מההשפעתה המזיקה של הנאשמת, גלגלי זהב. אני מתנגדת, כבוד השופט. התובע קובע עובדה בטרם הוכחה. ההתנגדות מתקבלת. אנחנו נוכיח, המדינה והגברת שרה סיסמאות, כי הנאשמת עוסקת בשטיפת מוח, ונבקש מכבוד בית המשפט להרשיע אותה ולשים קץ לדבר. תודה, אדוני. תודה על התביעה. הגברת שרה סיסמאות, האם זהו שמך אמיתי? מיונז אמיתי. סליחה. אני מבקש בכל לשון של בקשה. על כל לשון. אני מבקש מהעדה לענות לשאלה שנשאלה. ואיזה שם את מעדיפה, גברת שרה? אישית, אני מעדיפה שיקראו לי ירדנה. שרה. סליחה. העד השני שלנו, אדוני, מר גימיק. מר גימיק, מהו שמך המלא ובמה אתה עוסק? אברהם גימיק, פרסומי. מה אומר לך המוצג הבא? בלימה סופנים. זהו פטנט מקורי לאישור קמטים. קמטים בבגדים? קמטים בפנים. מר גימיק, תאר לנו בבקשה איך התנהל הקמפיין. יום אחד התעוררתי בלילה ואמרתי לעצמי, שילוט אוטובוסים. למה, מר גימיק? אין כמו שילוט אוטובוסים כדי ליצור מקסימום אימפקט במינימום תקציב. אין. מר גימיק, תסביר לבית המשפט איך השגת את זה. פשוט מאוד. אמרתי ללקוח שלי, תראה, בתקציב של 22 אלף דולר אתה מקבל מודעת צבע וקצת בידיעות לפעם אחת. זה כל אוטובוס רביעי בגוש דן, וזה המון. כלומר, שטיפת מוח. תראה, כפרסומי מקצועי אוכל לענות על שאלה זו רק לאחר ביצוע מחקר שוק. אני מבקש להכריז על העד, עד עוין. אני את שלי קיבלתי. כבוד בית המשפט, כולנו עברנו היום שיעור מאלף ולמדנו להכיר את הסכנה העורבת לכולנו מן הנאשמת, גלגלי זהב. אני אבקש מכבוד בית המשפט להרשיע את הנאשמת ולגזור עליה את העונש המתאים. תודה, אדוני. תודה לתביעה.